שרלה, את רואה אותי? את רואה מה אני אוכלת? אבל תקשיבי מה שאני אומרת לך, ותקשיבי טוב. אף פעם אסור לאכול מוזלי לפני ספורט. אל תקחי את זה בקלילות, כאילו אני סתם אומרת. אסור לגעת בזה לפני ספורט. את שומעת, את זוכרת את החתיך הזה שראיתי? הייתי בבית קפה עם הידיד שלי, מגן, פתאום נכנס. ולא האולימפי הזה? זה אורן. אורן היה אימון טוב, חזק, אני נהניתי, מרגיש שעבדתי טוב. וואו, באמת לא. אבל אתה יודע, בסופו של דבר האימונים הטובים זה האימונים האישיים. זה נותן בעצם את ה... אורן? לא נעים לי, אבל יש פה מישהי שמתרגשת. שלום, נעים מאוד. אני פשוט במקרה שמעתי. אני בדרך כלל לא מאזינה לשיחות של אחרים, אבל שמעתי שאתם מדברים על להתאמן בבית, ואני מה זה צריכה להתאמן. כאילו הכל אצלי כבר, אבל לא מה שהיה, אתה יודע. תראי מה נעשה, קחי, דברי איתי, ואנחנו נעשה לך אימון אישי מעולה. וואו, איך אני שמחתי לראות אותך. אני ראיתי אותך גם בטלוויזיה, ואני מתה על ג'ודו. וואזרי. איפון. ולי הרי אין שום דבר בבית בשביל ספורט. אפילו לא מכנסי התאמנות, הייתי חייבת לקנות משהו. לא יודעת איך הסתדרתי בלי זה קודם. בקיצור, קבעתי איתו ל4, אז מה לא זז? הכנתי הכל. כל מה שצריך בשביל ספורט, כמובן. תחיל, נורא חיכיתי לו, אמרתי לעצמי, פעם ראשונה נלך על איזי. נפלפל צעד, נתכבד, נזרום, אי אפשר לדעת לאן דברים כאלה מתפתחים. יאללה, יש לנו עבודה, קחי את זה, שימי את השולחן על הספה. נו, קדימה, שולחן על הספה, קדימה. קדימה. איפה? הנה המשקולות. קחי, פה, 1. תראה, היה נחמד, רגוע כזה. קדימה, לכופף מורפקים, קדימה, יש הרבה עבודה, את לא רואה, קדימה, הופ, מהר. קדימה, לקפוץ, לרדת, הטוסיק הזה לא ירד מעצמו, קדימה, לרדת, קדימה. 8, 9, 10, ועוד אחד בשבילי 10. זה כבר 13! קדימה, לא לחפף, 10, ועוד 10 בשבילי. רק שבאיזשהו שלב התחלתי להרגיש את יד קצת דרר כזה בבטן. את יד, מהמאמץ כנראה. להוציא אוויר, שום בבוק. לא לבכות, יש הרבה עבודה. טוב, שבי. כל כך נרגעתי שהוא החליט לעזוב את הבטן ולעבור לגר. קדימה, שכבי על הבטן. יופי. קדימה, מצוין, ידיים לצדדים. ראש למעלה. ולרדת ולעלות. 1, 2 ו3. תגידי, את חושבת שהוא שמע? לא יודעת, לא בא לי שהוא יספר לאבא שלו, לאח שלו, לא יודעת מה אורן שלו. אני חושבת שהם בחופש או משהו, אני כל הזמן מתקשרת, הם לא עונים. שמעת אולי איזו חופשה שלא ידעתי עליה? ראש השנה של ווזארי?